המסע של הצהובים לשלב הבתים של ליגת האלופות החל השבוע מול אלופת רומניה סטיאווה בוקרשט, המועדון המעוטר ברומניה עם 27 אליפויות ו-24 גביעים. לא הרבה יודעים, אבל בעשור האחרון שמו הרשמי בהתאחדות הרומנית ובאופ"א הוא לא סטיאווה בוקרשט, אלא FCSB. קצת היסטוריה. המועדון נוסד בשנת 1947 על ידי מספר קצינים בצבא הרומני ונקרא תחילה אסה בוקרשט, ראשי תיבות של אסוסיאציה ספורטיבה ארמטי, התאחדות הספורט הצבאית. סטיאווה ברומנית פירושה כוכב, המסמל את השלטון הקומוניסטי ברומניה של אותם שנים. 4 שנים בלבד אחרי שנוסד, המועדון זכה באליפות הראשונה שלו. בשנות ה-80 הפך ולנטין צ'אוצ'סקו, הבן של, למעורב בניהול הקבוצה, שרשמה אז את תור הזהב שלה. סטיאווה רשמה 5 אליפויות רצופות, ואף זכתה בגביע אירופה לאליפות לראשונה בהיסטוריה בשנת 1986. 3 שנים לאחר מכן הגיעה שוב לגמר, אך הפסידה 4-0 למילאן. בשנת 1989 נפל שלטונו של צ'אוצ'סקו, ויחד איתו נפלה האימפריה של סטיאווה שאיבדה את האליפות ועברה לידיים פרטיות, אולם הזכויות על השם נשארו בידי הצבא. בפברואר 2002, איש העסקים ג'יג'י בקאלי רכש 51% מהמניות של המועדון ודרש שהזכויות על השם יעברו לידיו. משרד ההגנה הרומני לא אהב זאת והגיש תביעה על בעלות הסמל ושם המועדון. בדצמבר 2014 בית המשפט קיבל את התביעה והזכויות על שם המועדון הועברו לידי משרד ההגנה. במשחק שנערך זמן קצר לאחר פסק הדין עלו שחקני סטיאווה ללא סמל על המדים ועל לוח התוצאות נכתב מארחים במקום שם המועדון. לאחר ההצלחה של משרד ההגנה במאבק הוא הקים מחדש את המועדון שנכון לקיץ 2024 משחק בליגה השנייה ברומניה, אולם רוב הקהל נשאר נאמן לקבוצה של בקאלי, שהחליט לשנות את שם המועדון מסטיאווה בוקרשט ל-FCSB, ראשי תיבות של פוטבול קלאב סטיאווה בוקרשט. הסיפור לא עשה טוב למועדון, שאומנם זכה באליפות בסיומות העונה, אך עברו 9 שנים מאז שזכה בזו שאחריה. מכבי תל אביב רוצה עוד עונה מוצלחת באירופה, אולם מצד שני FCSB רוצה לשחזר את ימיה הגדולים כסטיאווה בוקרשט. מי מהן תעבור שלב? מה שבטוח הולך להיות מעניין.